החוץ ונויוביץ' עם ריבונד חשוב, טוב סטקטור, שניות אחרונות, חטיפה של דניאל ראובן ויש שם עבירה. דניאל ראובן עם אולי החטיפה של העונה. שניות לסיום, 4:07, דניאל ראובן שהגיע מנתניה ונפצע בתחילת העונה ולא היה לרשות הקבוצה של קנטור, מגיע עם סיומת קטלנית, כדור שוט שלו נכנס, שוויון 102, 4:07, החטאה של ראובן, אולי אנחנו הולכים להערכה שלישית. מבקש מהקהל לעוף לשמיים, מבקש מהשחקנים לא להרגיע אותו, דניאל ראובן. אז מאמנים יעשו תרגילים ושחקנים יזוזו על הפרקט, ומגיע שחקן חוצפן אחד וחוטף את הכדור ומשאיר את הקבוצה של קנטור. ולעשות רעש לרמת השרון מפריע לה טיפה להוציא את ההתקפה הזו. ראובן מנסה שלשה, הכדור שלו נכנע, וראובן זו חמישייה של קנטור. דניאל ראובן פותח עם שתי נקודות. דניאל ראובן התלבט עם לעלות מחוץ לקשת, מטעה שם את אבנרי, נותן כדור נהדר לבירקץ. הנה דניאל ראובן על המגרש, והוא מתחיל בחדירה והלך הכדור, אבל הנבי לוקח, מוריד לראובן, ששם שתיים. אז אולי דניאל ראובן! כדור תומר כהן! מפיל את ראובן אבל נשאר עם הכדור, נותן את זה לא טוב. דניאל ראובן אנד וואן. הוצאת כדור לגפן, ברכץ מול אייזנאפ, מוציא כדור לדניאל ראובן, אופק מלכה משאיר את הכדור לראובן, רואה את יומקין, דניאל ראובן. פאט, רמת השרון לא ויתרה לרגע, הנה חטיפה של ראובן, ראובן עד הסוף. משיכה במשחק הזה, המון דברים שאנחנו לא רואים בדרך כלל, ראובן. הוא ססון על הכדור החוזר, אבל ראובן עקשן מאוד, לוקח לו את זה, מלכה מנסה עוד שלושה. ברכץ על הריבאונד, כלפון עם הסבסוב, עם המסירה, ראובן פנוי לשלושה. רוזנפלד, המסירה שלו לא מספיק טובה, חטיפה של ראובן. מסירה שלו לא מספיק טובה, רום גפן עם החטיפה, משאיר את זה לראובן, עד הסוף ראובן עושה עוד שתיים. צריכים כרגע להגיע להגנה. מלכה לראובן, יש לו זמן, נויוביץ' לא באזור, דניאל ראובן.